מצטרפים אלינו שניים, פרופסור אריה אלדד, חבר כנסת לשעבר, היום יושב ראש חוג הפרופסורים לחוסן מדיני. אריה, בוקר טוב לך. בוקר טוב. וחבר הכנסת דוקטור אחמד טיבי, יושב ראש רע"ם תע"ל, תושב טייבה. אחמד, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב. שמעת, אחמד, את דבריו של הרב אליקים לבנון, איש שבימים כתיקונם אתה מתנגד לו התנגדות חריפה. אתה מקבל את כנות הגינוי ששמעת עכשיו? תראה, כאשר אנשים מסיתים, במיוחד רבנים, כל ימות השנה נגד פלסטינים, נגד ערבים באשר הם, ופעם אחת משמיע גינוי, יש לקחת את זה בערבון מוגבל. עונש מוות הוא מציע. רוצח יהודי שרצח ערבי, דינו מוות. אני מבין את המצוקה ואת המבוכה ששוטפת רבים בציבור הישראלי. אני בטוח שרבים מזדעקים ומגנים ודוחים את מה שקרה, אבל הם בעיקר נבוכים מהעובדה שיהודים שרפו אדם חי. יש לשריפה קונוטציה היסטורית, אבל היא בוצעה, וזה לא סתם קיצונים יהודים כמו שמנסים לומר. יש להפסיק עם הביטוי עשבים שוטים, קיצונים ימנים. מדובר באנשים שהם תולדה של תורת השנאה, של מכונת השנאה נגד כל מה שהוא ערבי, נגד ההוויה שרק יהודי הוא לגיטימי ופלסטיני ערך חייו הם שוליים. אבל תן לי להתחבר למה שאתה אומר, אחמד. בגלל, היהודים מזדעזעים בגלל שמדובר בשריפה של אדם חי, בגלל הקונוטציות של שנות ה-30 וה-40, כלומר, אם זה היה נער פלסטיני שנרצח בדקירות סכין, היינו עוברים על זה לסדר היום? לא, אם זה היה נער פלסטיני שצה"ל היה יורה בו, לא הייתם מעלים אותי לשידור. אם זה היה נער פלסטיני שצה"ל ירה בו בכוונה, ודאי היינו מעלים אותך לשידור, אבל אם זה היה נער פלסטיני שצה"ל ירה בו לא בכוונה, אתה היית עולה לשידור והיית אומר מוות הוא מוות הוא מוות, ואני היית אומר לך, לא, המניע הוא מה שחשוב ולא התוצאה. אני יכול להבין שטעות מתרחשת פעם אחת, 10 פעמים, 25 פעמים, אבל לא 1530 פעמים מאז שנת 2000 עד היום בקשר לילדים. כאשר יש מספר כזה של נרצחים, ילדים פלסטינים על ידי הצבא, ההסבר הוא חד וברור. יש מדיניות שמרשה, מקילה, מאפשרת ירי חופשי בפלסטינים באשר הם, לרבות ילדים, ואחר כך לא חוקרים, חלק מהיורים מקודמים בצבא. זה ערך החיים של פלסטיני מבחינת הישראלי הפשוט, והוא מקבל את ההסבר שגם אחרי אלפי ילדים ואלפי מה שאתם מכנים לא מעורבים, חילקתם את העם הפלסטיני מעורבים ולא מעורבים, לא לעם, לא לאנשים חיים, מעורבים ולא מעורבים. אחמד, חסות הכל היא משהו ביטחוני ישראלי. שים נקודה ידידי. אבל התקשורת מלאה עכשיו תמונות של נערים ערבים זורקים בקבוקי תבערה, מיידים אבנים. אגב, גם נערים יהודיים. נכון, אבל זה הפך לסמל. נערים יהודיים שמחפשים מכוניות ובודקים אם הנוסע הוא ערבי או יהודי, ואם הנוסע הוא ערבי הם עושים בו שפטים. ההבדל הוא, ואני מצטער שאני מצטט את ראש הממשלה, זה לא קורה לי לעתים קרובות, שאצלנו מנסים להכניס אותם לכלא, ואם הם רצחו, אני חושב שצריך שישבו בכלא עד יום מותם, או יוציאו עליהם פסק דין מוות. ואצל הערבים קוראים על שמם כיכרות. אחמד טיבי, משפט סיכום שלך. איך יוצאים מהמצב הנורא הזה שנקלענו אליו בשבועות האחרונים ובימים האחרונים? אפרופו המשפט האחרון, על שמותיהם מכנים כיכרות. מאיר הר ציון רצח אזרחים וביצע מעשי פשע וטרור נגד אזרחים. אחרי שאחותו נרצחה. אז נקם לרצוח אזרחים ערבים חפים מפשע אחרי שאחותו נרצחה, זה לגיטימי. אחמד, אתה בא לי עכשיו עם שנות ה-50, אתה מדבר על פעולות תגמול שעשה בשנות ה-50. לא, אני מדבר על מי שמתיימרים להציג את עצמם כתרבותיים ומולם חיות. זה מה שאמר ראש הממשלה. אז אני אומר לך, מי ששורף גופות הוא חיה.
על זה אין ויכוח בין שלושתנו, מי ששורף גופות חיות הוא חיה. אוקיי. אני לא דורש, העמדה שלי היא נגד הריסת בתים באופן כללי, גם של יהודים גם של ערבים. אני מעלה תהייה, האם אלה שתומכים בהריסת בתים יהרסו את הבתים של 6 היהודים האלה? האם יפציצו את אדיון טדי אם יש מישהו מלה פמיליה מעורב? האם יעשו סגר על בית שמש? האם יעצירו את שורש הטרור מהתנחלות אדם? אני רק תוהה. אוקיי. בוקר טוב לך. דוקטור אחמד טיבי, תודה רבה לך.